You have to promise yourself that you are not going to go home a loser, and you will fight to the death to maintain your promise to yourself. I would rather die than acknowledge to myself that I'm that loser. אז ניסיתי את האימון של תום פלץ, חברים. האימון רגליים הכי קשה בעולם, האימון רגליים שאף אחד לא הצליח לשרוד אותו, וכולם ניסו. הגיע הזמן סוף סוף שגם אני אנסה. אימון רגליים של תום פלץ, התחלנו. בוקר טוב ליום הכי מלחיץ שהולך להיות לי בחיים. אני באמת בלחץ מטורף. קמתי סופר מוקדם, השעה 6:50 בבוקר. כל היום הזה צריך להיות הכי מדויק שיש, כדי להגיע לרגע המפחיד הזה שאני הולך להיות 3 שעות, 4 שעות בחדר כושר. האימון הזה של תום פלץ זה אימון ממש ממש מדובר, כולם באינטרנט מדברים עליו. זה משהו שהרבה אנשים ניסו, אבל זה לא אימון מאוד מאוד מדויק. זה אימון שנע בין 5-50 חזרות. המטרה היא להגיע לכשל מוחלט בכל חזרה, לפחות בתרגילים הראשונים. אתם תראו את כל האימון הזה, איך אני באמת מסביר לכם על כל סט וסט וכל חזרה. אני עברתי על זה הרבה, הסתכלתי הרבה מאוד באינטרנט, מה הוא נותן דגשים, מה הוא מעדיף לעשות ומה הוא מעדיף פחות לעשות. אני מת מפחד מזה, אני ידעתי שאני אעשה את זה מתישהו, כי כולכם ביקשתם, והנה אני פה, בסרטון הנורא הזה, שאני מקווה שאני אשרוד אותו. אז כן, שיא המסה, קורית עכשיו, משקל גוף 88.2, פיזיק צ'ק. הכל במקום, הכל טוב, הכל נראה שאני אוכל לעבור את הסיוט הזה. מקווה מאוד שזה יהיה יחסית קל, אני עדיין בלחץ. שימו לב שהתוכנית הזאת מאוד מאוד קשוחה והיא לא מתאימה לכל אחד, ואני לא ממליץ לעשות אותה. אני מקווה מאוד שתהיה בסדר ושאני לא אפצע ושאני לא יהיה קרוב אפילו לפציעה. אני בטוח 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 שהולך להיות לי ממש תפוס כל הגוף. זה בטוח, זה יהיה ממש ממש מסובך יום אחרי זה לקום מהמיטה. אבל באמת אני ממליץ לכם פה לא לנסות עדיין את האימון הזה ולא להגיע לרמה כזאת, כי ברגע שאתם עושים את האימון הזה אתם לא במגמת עלייה. אני מבחינתי רוצה שהאימון הבא יהיה אולי אפילו יותר קשה, או לעשות איזושהי הפסקה אחרי. צריך לחשוב איך אני ניגש לאימון הזה, בגלל זה עדיין לא עשיתי אותו עד עכשיו, ועכשיו זה בול הזמן וזה זמן מתאים מבחינת האימונים שלי, מבחינת התזונה שלי ומבחינת המשקל גוף שלי. לכן אני מחליט לעשות את התוכנית הזאת, ואני לא יכול פשוט סתם ככה להחליט יאללה היום אני עושה תוכנית מטורפת לרגליים. אני רוצה להתאושש כמו שצריך, אני רוצה להגיע לתוכנית אימונים הזאת כמו שצריך, אני רוצה לעשות את זה מושלם. טוב, הגיע הרגע, לא חיכיתם הרבה, אבל זה הזמן שאתם שמים סאב לערוץ בבקשה ולייק לסרטון אם אהבתם את הרעיון, ואם יש לכם עוד רעיונות לעוד אימונים מטורפים שאתם רוצים לראות שאני עושה, זה הזמן להגיב. תראו איזה קוקו יפה עם בלסטה, ואנחנו עכשיו בדרך ואני מת מפחד. שכחתי פרי-וורקאוט, אנחנו נחזור להביא אותו עכשיו. אני לא מספיק ערני, מרגיש לי, ממש פה, שמתי לי פרי-וורקי ממש ממש צמוד לאימון, כדי שהוא ישפיע תוך כדי האימון גם, כי אני יודע שזה בעצם יהיה באורך של 2 אימונים רגילים שלי, והאימון של תום פלץ נמשך 3 שעות. שכן, הוא אומר שאפשר לנוח כמה שצריך, כמה שאתה מרגיש שצריך, אז אנחנו נראה. אנחנו נתחיל עם חימום כמו שצריך, כי אני צריך חימום כמו שצריך. בהצלחה. טוב, אחרי חימום אנחנו עושים סט ראשון, 20 חזרות, עם עוד טרק, let's go! הברך שלי עושה קולות קצת, עלמות טרק, אנחנו נראה לה מה זה. היום אני או יוצא מפה מת, או יוצא מפה באלונקה, או שקורטים לי את הברך ואני יוצא עם רגל אחת. לא מעניין אותי. טוב, סט, עוד לא סט, סט חימום, שמים 20 קילו כל צד, let's go! קובי יפרח, תודה רבה לך על הברכיות המדהימות האלה. אפשר להשיג אותם בסטורי שלי דרך האתר של קובי יפרח. קוד הנחה כמובן אני אכתוב בדסקריפשן פה למטה. אה, הברך שלי. טוב, עולים קצת ברמה, העליתי משקל בקטנה, 80 קילו. אני עדיין בסוג של חימום, זה הסט הראשון לדעתי, אבל זה לא סט עבודה. המטרה היא 12 סטים עבודה, 10-12, בין 5 חזרות ל-50 חזרות. בעצם 12 סטים של כשל מוחלט, וזה אתם תחליטו אם זה כשל או לא. טוב, החלטתי ברגע זה שזה הסט הראשון, אז אנחנו עושים סט ראשון, 80 קילו, מקסימום חזרות. הבעיה שאין לי אוויר. 100 קילו, גם מקסימום חזרות. צד שני, הראשון היה נחמד, הבעיה שאין לי אוויר, נפתח פה איזה חלון או משהו. מנוחה כמה שצריך. One hour later. 2 days later. אשכרה סט שלישי. תרשמו לי פה בתגובות מה חשבתם, אם הגעתי לכשל, הייתי קרוב לכשל, אם הייתי מסוגל לעשות עוד חזרות. אני בעיניי אין לי אפילו חזרה אחת, אבל זה נטו בגלל שקשה לי לנשום. אבל השריר עוד בסדר, השריר עוד בסדר, אני עוד לא תפוס מאוד, ואני עוד לא צולע, קצת רק מורגש. אנחנו ניתן פה כמה שתי חזרות, הצלחה. טוב,
חוזרים ל-80 קילו, כמו שאתם רואים, המוט נפל, זה מצוין, זה אומר שהכשל היה אמיתי. לא רציתי להיעזר בגב שלי, אז החלטתי לעזוב את המשקל. בדיוק כמו שצריך, מה שתום פלץ אומר, להגיע לכשל אמיתי, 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 גם אם צריך להפיל את המשקל למטה. עכשיו אנחנו נעבוד עם 80 קילו בסט האישי או רביעי, לא יודע, ולהרבה חזרות. ננסה ממש להרגיש, בסט האחרון ניסיתי באמת לרדת כל חזרה, פני עצמה, להרגיש את הקוואד, הוא אומר להרגיש את הקוואד, לשים לב, לדגש הזה, שהארבע ראשי יורד ועולה דרכו, לעלות ולא דרך הגב. וזה מה שאני מנסה לעשות, אני אפילו לא סופר את החזרות בראש שלי, אני יורד, עולה, יורד, עולה, כמו רובוט, עד שזה לא עולה יותר. אז אני אגלה לכם סוד, בסרטון של תום פלץ יש אחד שהוא עושה לו אימון, איזה גרמני אחד, מי שרוצה לראות תראו ביוטיוב, תחפשו תום פלץ, והוא עושה 5 סטים ומסיים עם הסקווט. לא במשקלים שאני עושה, בסדר, הוא עושה משקלים הרבה יותר כבדים, אבל הוא מסיים אחרי 5 סטים, וזה סט 5 שלי. אני רק אומר, אם אני עושה 6 סטים אני כבר עוקף את הגרמני. אז אני נגד גרמניה ברגע זה, נותן אותה בסט 5, תום פלץ אומר עד 12 סטים, אבל מינימום 5 סטים. אנחנו ניתן פה סט 5, ואינבל פה תדאג שהסט הזה יהיה באמת כשל, היא תעזור לי בחזרות האחרונות, ואנחנו נראה באמת מה זה קשר. הצלחה. תודה. טוב, מת פה. הורדנו עוד קצת משקל, פמפם חזרות עד אינסוף. רגיל הבא, משתמשים בנשק הסודי שלי, שימו לב, הנה אינבל. דרגו את הפורם של אינבל פה בתגובות. והנשק הסודי שלי, תפוח, אני בין הסטים נח, בין הסקווט לתרגיל הבא. נותנים מנוחה ונותנים פה תפוח יופי יופי שייתן לי כוחות. נפגש בסט הבא. טוב, תום פלץ ממש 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 אוהב לעשות הק סקווט. אמרתי, טוב, בוא נחליף את הק סקווט בלג פרס, אבל אז גיליתי שאת הלג פרס הוא שונא. הוא לא עושה לג פרס והוא לא בעד לג פרס, הוא לא אוהב את התרגיל הזה בכלל. זה לא תרגיל חלופי להק סקווט. היי, אנחנו ננסה לעשות את האקסקווט המפורסם מאוד של תום פלט, יכולים לראות ממש עכשיו. אז זה האקסקווט של תום פלץ, אני אנסה לעשות אותו בסמית משין, אני יודע שזה לא יהיה נעים לברכיים שלי בוודאות, אבל שמנו ממש קצת משקל כי שמרית עבדה פה לפנינו, תודה לשמרית. אנחנו ננסה לתת פה חזרה 2 ולראות איך זה מרגיש. לא ידידותי לברך. לא, לא ידידותי לברך. אנחנו נעבור לתרגיל הבא, אני מצטער, תום פלץ. טוב, אז לתרגיל הבא אנחנו עושים פה לג קרלס, מה שנקרא, כפיפת ברכיים. לא כמו תום פלץ בדיוק, כי הוא עושה את זה בשכיבה, ואנחנו עושים את זה בישיבה, כי זה המכשירים שיש בימינו ולא בשנות ה-70 של פעם. בהצלחה. כמה שיותר חזרות, עד שאני בוחר. ניתן אותה ממשקל יותר קל, שנוכל לשלוט באמת בתנועה ולא לזייף כמו מניאק. ויוגב בוא אלינו, אחרים באים לבלוג, שאוט אאוט ליוגב שעוזר לי פה בסטים, כי אינבל עסוקה. זה ליוטיוב. טוב, יש לנו פה 7 סטים, נפגש בוולוג הבא. בסט הבא. מאדר פאקר, תרגיל הבא, לג אקסטנשן, זה הכיף של החיים באמת, גם 7 סטים, כיף חיים. One hour later. עכשיו כיף. למה לעשות? איזה כיף ללכת שהחדר כושר נסגר. אנחנו פה סך הכל 3 שעות ורבע. סליחה, אינבל שחיכית לי הרבה זמן. האימון הזה לקח הרבה מאוד זמן, ואפילו לא הספקתי לעשות תאומים. אפילו לא הספקתי. עשינו את כל הסטים, כמעט את כל הסטים, די מבסוט. מהתוצאה שלי אנחנו נגיע הביתה ונחשב בדיוק כמה סטים וחזרות עשיתי, אני אגלה לכם. בינתיים זמן להתאושש ולאכול איזה משהו דחוף. טוב, אז עדכון למה שהיה כאן היום, אימון סופר דופר קשה, לא מומלץ לכל אחד בכלל, ידעתי שזה יהיה ממש ממש קשוח. מחר אני הולך לקום ממש תפוס, וגם אחרותיים כנראה, אני מקווה מאוד שזה יעבור לי כמה שיותר מהר, אני מנסה עכשיו להתאושש כמו שצריך, לאכול נכון, לישון נכון ויהיה בסדר. אז באימון לא צילמתי את כל האימון, צילמתי לכם הילייטים רציניים וקטעים ממש ממש קשים שהיה באמת בכל סט. אז באימון בסופו של דבר, שימו לב, עשיתי 7 סטים של סקווט, 7 סטים של כפיפת ברכיים, 7 סטים של פשיטת ברכיים, וסט אחד של האקסקווט הסופר מוזר שניסיתי לעשות שם בסמית משין. התחלתי לעשות יותר לדעתי, אני חושב שאם לא היו סוגרים את החדר כושר היה נשאר לי גם תאומים, וזה קלאסי שאני מדלג על תאומים, מוכר לי מאוד הסיטואציה הזאת, אבל אני בסדר עם זה, כי מחר אני יכול להשלים תאומים באימון פלא גוף עליון שאני עושה, אז אין עם זה בעיה. 3 שעות ורבע. האימון הזה היה סופר מדהים, תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון הזה והגיע עד הסוף. ממש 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 אשמח שתעשו פה לייק לסרטון ותשתפו אותו עם אנשים שבאמת רוצים לנסות לקחת עצמם לקצה
באימונים, ותום פלץ עושה את זה מדהים, תודה לך תום פלץ, אתה פסיכופת, אתה מדהים, אתה משוגע, תודה לך, אני גם מודה לך מחר, שיהיה לנו לילה טוב.